כשאני אקום אני אציין, לא ציפיתי בכלל לאורחים, בשעה כל כך מוקדמת. אבל אני שמחה לראות אתכם. זה תמיד משמח לקבל פני אורחת ואורח, נכון? שלום, אנחנו לא מכירים, אני אציג את עצמי. לי קוראים כנרת, ואני אומנית יוצרת. מה זאת אומרת אומנית יוצרת? אתם יודעים? אני גם מציירת, אני גם עושה עוד דברים. אני פשוט חושבת על כל מיני רעיונות בראש, ממציאה, מחברת, וככה אני יוצרת. תצטרפו. ידיים לי, אחת ושתיים, ביחד כיף למחוא עם הכפה. מטיילות אצבעות, מטיילות את הכתפיים, מגלות עם כתף אחת. מטיילות אצבעות, מטיילות את הכתפיים, מגלות. מי גילה את הכתפיים שלו? אז בואו ניתן לעצמנו חיבוק חזק. כל הכבוד, יפה מאוד, מחיאות כפיים. אמשיך ואצור לי עולם, יש לי מכחול, כל יכול, הוא לא קטן ולא גדול, מכחול קסמים שצובע הכל, הוא כל יכול, הוא כל יכול.